המשך הפרשה, פסוק כ"ו. יוסף, אתם יודעים, אמרנו שהוא מתגלה לאחים ואומר להם, אני יוסף אחיכם. והוא אומר להם משפט אחד, מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוהים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. הוא רוצה שאבא שלו גם ירד, למה? שהחלומות התקיימו. בחלומות היה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים. אז היה אחד עשר כוכבים משתחווים, אבל השמש זה יעקב. גם הוא צריך לרדת. צריך שהחלומות התקיימו במלואה. טוב, אומר להם יוסף, קדימה, תורידו את אבא שלי. הוא שולח לו עגלות, וישלח את אחיו ויעלם, ויאמר עליהם אל תרגזו בדרך. ויעלו ממצרים, ויגידו לו לאמור, ויעלו ממצרים ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, וחיו מושל בכל ארץ מצרים. ויפוג ליבו, כי לא האמין להם. שובל, מה נשמע? ויעלו ממצרים ויבוא ארץ כנען אל יעקב, ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. אומרת לנו התורה, ויפוג ליבו, כי לא האמין להם. למה לא האמין להם? אתם עבדתם עליי 22 שנים, אתם רוצים שאני אאמין לכם ברגע אחד? ויפוג ליבו. מה זה ויפוג ליבו? מחלוקת ראשונים, מה הפירוש ויפוג ליבו? רש"י אומר, זה כמו שאנחנו אומרים על התבשיל שפק טעמו. מה אנחנו מתכוונים להגיד שהתבשיל פק טעמו? היה כאן תבשיל, והתבשיל הזה פק טעמו, מה קרה? התחלף. נהיה חמצמץ כזה, נכון? אז רש"י אומר, אתה יודע מה הכוונה ויפוג ליבו? הכוונה התחלף הלב שבו. מה הכוונה? אז מסבירים מפרשים, נתחלפה אמונתו בבניו, כי לא האמין להם. זאת אומרת, כאילו, ברגשות של יעקב, הוא לא הצליח להאמין להם. אמר, איך אני יכול להאמין להם? ברגש. עבדו עליי 22 שנה, לא גילו לי את כל הדבר הזה. עכשיו אני אאמין להם שהם אומרים שהוא חי? למה שאני אאמין להם? ויפה, כמו שאמרנו, שאומרים על התבשיל פק טעמו, התחלף טעמו. הרמב"ן חולק. הרמב"ן אומר, אני לא מסכים, לא מקבל את זה. הוא אומר, פג הכוונה התבטל. אז הוא אומר, מה הכוונה פג טעמו של התבשיל? התבטל טעמו של התבשיל. הוא אומר, אתה רוצה ראיה? בוא אני אביא לך ראיה. הוא אומר, בספר חבקוק הנביא כתוב, על כן תפוג תורה. מה זאת אומרת? שם המשמעות, תתבטל התורה. אני לא אוהב להגיד לכם סתם דברים. אמרתי, בוא נפתח את הדברים בספר חבקוק. היה נביא, קראו לו חבקוק הנביא. דרך אגב, אתם יודעים מי זה היה חבקוק הנביא? אתם זוכרים שהיה סיפור שהיה בן אישה צרפתית, שהיה לה בן יחיד. והבן הזה היה חולה, וזה היה אלישע הנביא, אני זוכר, אני חושב, התלמיד של אליהו הנביא, אישה שונמית. והבן שלה, אלישע, אמר, תביאו אותו, הוא מת, והוא עשה לו תחיית המתים. מה הוא עשה? הוא שם את הפה שלו על הפה שלו, שם את זה, והחיה אותו. ועשה שם חיבוקים, חיבק אותו. אומר הזוהר הקדוש, הבן הזה שחי, קוראים לו חבקוק. למה קראו לו חבקוק? כיוון שהיה שם שתי חיבוקים שנתן לו אלישע. ועל ידי החיבוקים האלה הוא החזיר לו את הנשמה. לכן הבן הזה קראו לו חבקוק. היה הנביא שקראו לו חבקוק. מה מספר לנו הנביא חבקוק? זה יש ספר שנקרא תרי עשר. תרי עשר, שם בתוך תרי עשר יש ספר חבקוק. הנבואות של חבקוק הנביא. אומר הנביא, המסע אשר חזה חבקוק הנביא ברוח הקודש, הוא ראה מחזה נבואה. מה הוא רואה? אדנה השם שיבעתי ולא תשמע אזעקי אליך חמס ולא תושיע. אומר רש"י, צופה היה ברוח הקודש שעתיד נבוכדנצר הרשע למלוך בכיפה, למלוך על כל העולם ולהיות מצר לישראל. ועל זה היה מתעונן ומתפלל. עוד לפני שזה קרה, אומר, אני רואה בנבואה שהולך לבוא נבוכדנצר ולקחת את כולם לגלות בבל ולהחריב את בית המקדש. ועל זה אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אדנה השם שיבעתי, אדנה אני אתפלל אליך ואתה לא תשמע. אזק אליך חמאס, על מה שעושים לנו חמאס, ולא תושיע. למה תרני אבן ועמל תביט, ושוד וחמאס לנגדי, ויריב ומדון ניסר. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אלה שעושים צרה לעם ישראל, אתה נותן להם להצליח? לפעמים אנחנו רואים שהרבה פעמים הקדוש ברוך הוא, מה זה הרבה פעמים? כל לטובת עם ישראל, שעם ישראל יתעוררו, שעם ישראל יחזרו.
אז הוא מתעונן, הוא אומר, איך אתה נותן להם להצליח? למה אתה נותן להם את ההצלחה הזאת? על מה ולמה? ואז הוא אומר, אתה יודע, ריבונו של עולם, מה יקרה? ברגע שיראו את ההצלחה של הרשעים, על כן תפוק תורה, התורה תתבטל. ולא יצא לנצח משפט, כי רשע מכתיר את הצדיק. רשע עושה עכשיו, מכתיר כמו כתר כזה, מה זה כתר? כמו שעושים מצור. על כן יצא משפט מעוקל. הוא אומר, ריבונו של עולם, על זה שרואים הצלחת הרשע, אז העם ישראל לא ירצו ללמוד את התורה. והשתחוו לצלם של נבוכדנצר בבקעת דורה. ככה הוא מתלונן, מתלונן. וקדוש ברוך הוא אומר לו שהכל זה לטובת עם ישראל. עד כאן הדברים שנוגעים לנו. עכשיו אנחנו מבינים לבד. מה זה על כן תפוק תורה? מה זה ויפג ליבו? הכוונה התבטל. מה התבטל הלב? מה התבטל? מה קרה ליעקב? התבטל הלב שלו? תשמעו מה הרמב"ן אומר. אומר הרמב"ן, התבטל הלב שלו, מה הכוונה? הכוונה, הפסיק הלב שלו, פסקה נשימתו של יעקב, מהבעלה. אומר הרמב"ן, כי פסקה תנועת הלב היה כמו מת. ידעתם שיעקב אבינו התעלף? היה כמו מת? לא. ככה אומר הרמב"ן. וזה העניין ידוע, כי הוזכר בספרי רפואות, מי שפה מביא לרפואות, יעזור לנו, כי לא יסבלו זה הזקנים וחלושי הכוח. אומר, יש אדם זקן, בוגר, התעלפו רבים מהם בבוא להם שמחה בפתע פתאום. גם תבשר לו עכשיו איזה בשורה משמחת, הבן אדם מבוגר, הלב שלו לא עומד בזה, מה שנקרא. זאת אומרת, זה בשורה כזאת שאתה יודע, מבילה. מבוגרים לשבת. כן, בדיוק. כי יהיה להם הלב נרחב ונפתע בפתע פתאום. מה פתאום הדופק מתחיל להעיץ מהר, והחום התולדי יוצא ומתפזר בחיצוני הגוף, זה לשון הרמב"ן, מה הכוונה? עולה לו החום. ויאפס הלב בהתקרר, רק אחרי שהגוף מתקרר, אז הלב חוזר לתפקודו. טוב, מה זה נוגע לנו? אומר הרמב"ן, והנה נפל הזקן כמת. יעקב, איך שהוא שומע את הבשורה הזאת, היה כמו מת. ועבר הרבה זמן שהיה שוכב דומם בעבור שלא האמין להם. ויפג ליבו, הוא לא יכל להאמין, פתאום קבל את הבשורה הזאת, עוד יוסף חי. לא יכל לקבל את הבשורה הזאת. אז לכן, התעלף. אומר הרמב"ן, וזה הטעם, אומר, מתי זה שב לו? ברגע שצעקו לו והרגילו אותו בשמחה, אומרים לו, עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, וירא את העגלות, אמרו לו, הנה אבא, גם העגלות. פרשת עגלה ערופה, יוסף זוכר את הפרשה שלמדתם תורה, ביחד הפרשה האחרונה שהוא למד עם אבא שלו, יוסף זוכר את זה. ואז ותחי רוח יעקב אביו. אז חזרה הרוח של יעקב, חזרה מה שנקרא. אומר השחר לתורה, מה זה ויגידו לו למור עוד יוסף חי? מה זאת אומרת ויגידו לו למור? סימן שמישהו אמר, לא הם אמרו, עוד יוסף חי. מי אמר? אומר ספר הישר, מובא בהלקוט מעם לועז. הוא אומר ככה, מצאו, האחים אמרו, אבא, ייבהל, אם אנחנו נגיד לו את זה, והוא גם לא רוצה להאמין לנו. יכול להיות שהם כולם ניסו וראו שהם לא מאמין, אז הם ניסו דרך אחרת. או שזה שתי שיטות, או שזה שיטה אחרת. המדרש אומר, תפסו נערה אחת שהייתה יודעת לנגן בכינור. אתם יודעים איך קראו לנערה הזאת? סיפרו לנו את זה בגן. סרח בת אשר. לקחו את סרח בת אשר, שהייתה מנגנת בכינור והייתה חכמה מאוד, ונתנו לכינור ואמרו לה, תנגני, ובתוך הניגון תבלי את הסיפור הזה שיוסף חי. אז היא התחילה לנגן עם הכינור שלה. ואז באמצע היא אומרת, עוד יוסף חי וכי הוא מלך במצרים, יש לו שני בנים, מנשה ואפרים. צריך לעשות את זה, זה במקם, כי אם היא נגנה בכינור, ובטח היא עשתה את זה ככה על איזה מקמת. כן? אומר, יוסף חי. וככה יעקב שומע, מה? יוסף חי. והיא עוד פעם חוזרת, בית שני, ומכניסה גם הבית השני, עוד יוסף חי. ויאמר, ותבוא אליו השמחה, ואז פתאום נהיה לו שמחה, ואז שיש שמחה, ותחי רוח יעקב אביהם. חזרה עליו רוח הקודש. מלמד שכל זמן שהוא היה בעצמות לא היה עליו רוח הקודש. אבל ברגע שהוא חזרה אליו השמחה, ותחי רוח יעקב אביהם. אמר לה יעקב אבינו לסרח, אמר לה ביתי, מעתה אל ימשול בך מוות עד עולם. מהיום והלאה אין עלייך מוות. את פטורה. עד תורה, מקבלת פטור. מלאך המוות לא רואה אותך, את לא רואה אותו. גם שתעברי את גיל 120.
את ומלאך המוות רחוקה ממנו כמתחווה קשת. כן, אמר לה למה? כי יחיית את רוחי. כי יחיית את רוחי, עוד רגע אני אגיד לכם מה הדבר יפה בזה. אומר המדרש, עודנו מדבר עם באו הבנים עם סוסים, מרכבות, ואמרו לו, אבא תראה מה יוסף שלח לך, אז תחי רוח יעקב אבי. אומר השח, היא אחת מעשרה צדיקים שנכנסו בחיים לגן עדן. ולפי שאמרה לו יוסף, חי? אני יודע מה אתה רוצה להגיד. אמר לה, תזכי לחיים נצחיים. אמר לה, תזכי לחיים נצחיים. למה? אומר השח על התורה, את אמרת לי, כשיוסף חי, שימחת אותי, את תזכי לחיים נצחיים. את ומלאך המוות, לא חברים. והם לא יכלו לגלות, כי הם עשו חרם. ונידו על מי שיגלה ונסתלקה ממנו שכינה כל אותם השנים. אבל אחר שהתעלב, אומר השח, ותחי רוח יעקב אביהם, חזרה עליו בשכינה. כי יכול לבוא איזה מהלך באמצע. מה ברך אותה? את יחי חיים נצחיים. תראו מה זה. הוא בישר לה, מה אנחנו רואים מכאן? מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן, אתה מבשר למישהו בשורה משמחת, תראה למה אתה יכול לזכות. אם מבשרת לו בשורה משמחת, היא זכתה לחיים נצחיים, תראה מה זה. לא פשוט. היא לא ידעה שברגע שהיא תנגן לו ותשאיר לו, הוא יברך אותה ככה. היא אמרה, אני רוצה לשמח את סבא שלי. את שימחת אותי, אומר לה יעקב, את יחי חיים נצחיים. אתה כזאת צדיקה. לפעמים, ודאי, עוד רגע נראה איזה צדיקה הייתה. ואחד אנחנו רואים מכאן, אתה משמח מישהו, אתה לא יכול לדעת איך זה יחזור אליך. לכן נלמד מכאן כמה שווה לשמח כל אדם, ואתה לא יכול לדעת מה מתן שכרן של חיוך שאתה מאיר פנים למישהו. חזק וברוך.